תמיד היה אומר לי שלום. אז גיליתי שיש לנו המון תחומי עניין משותפים. איך אומרים? בחור מוצלח? בחור כזה עם ראש על הכתפיים, אקדמאי. כזה שמביאים להורים. התאהבתי. אחרי כמה זמן התחתנו? פעם אחת אחרי הנישואים נכנס ג'וק הביתה. צחקתי עליו שהוא לא היה מסוגל להרוג אותו, אז הוא לקח מטאטא והוציא אותו מהחלון. הגשמנו חלום, הפכנו להורים. כשיש עוד נפש להכיל, התשלומים גדלים. זה משפיע על המצב בבית. אתם יודעים איך זה לחץ כלכלי. היו ריבים, כמו כל זוג נורמלי. עד שפעם אחת הוא קצת איבד שליטה. הגשתי עליו תלונה במשטרה, והתיק נסגר מחוסר עניין לציבור. עשינו שלום בית. בכל זאת, אנחנו הורים. סך הכל היה בסדר. חוץ מזה שהוא קצת מקנא ושואל הרבה שאלות. איפה אני? מתי אני חוזרת? מי מתקשר? עם מי הלכתי? מה לבשתי? וגם היו לו מדי פעם התקפי זעם. לא סיפרתי למשפחה. כי אני בן אדם עצמאי, לא פריירית. וגם המשפחה שלי ממש אוהבת אותו. באיזשהו שלב רבנו רציני. אני הודעתי לו שזהו, אני עוזבת. ואז הוא איבד את זה. אני לא אשכח את הגרוש שהוא של הפנים. התחנונים שלי שיעצור, לא עוזרים. ואני מתחננת וצועקת, תעזרו לי, הוא הורג אותי. והוא נועל את הדלת וסוגר את החלונות שחלילה אף אחד לא ישמע. ואז דקירה. זהו. זה הדבר האחרון שאני זוכרת. אני לא רוצה שזה יקרה יותר לאף אחת אחרת. שנשים אחרות לא ישתקו. אני רוצה שכל העולם ישמע. מה הוא עשה לי? אסור לשתוק. אסור לשתוק. אסור לשתוק.